מה המצב אנשים? כאן סאטלה פאקמן, והיום אנחנו בסרטון נוסף של סאטלה פאקמן. יא בן זונה, זה מריו פור לייב. מה המצב אנשים? כאן, איך קוראים? מה המצב אנשים? כאן מריו פור לייב, והיום אנחנו בסרטון נוסף של מריו פור לייב. לא סרטון נוסף, סרטון חדש. וכן, אנחנו פה פתחנו את הערוץ חדש. מה שמו בא מערוץ טכנופוקסי. מה שמו אחותך? אני בא מערוץ סאטלה פאקמן. הערוץ סאטלה פאקמן הוא נסגר. הוא פשוט... סטלה. זה פשוט כמו סטלן. סטלן פאקמן. בוא נשתיק את אוריאל. פאקמן סטלן. לא, יא בן זונה. קיצר, סאטלה פאקמן ימשיך לעלות גיימינג כרגיל, ופה בערוץ הזה אנחנו נעלה באנרים, אינטרואים לפעמים, אם נצליח. אם נצליח. וכן, יש לך משהו להוסיף אוריאל? כן. שהוא לא כללה? מיק מיק. בולבול, זין, תחת, תודה. ולי יש דבר עוד אחד להגיד לסיום הסרטון. מוכנים? מוכן אוריאל? לא, קוסומו! לא. מיקמק!